קטסטרופה, ממש קטסטרופה. מוצאים את עצמם פתאום בדירה שהיא לא ראויה למגורים. עזוב, גם אותו דמות מפורסמת, יש לו גם הכשרה מקצועית שהיא נוגעת לעניין. כלומר, גם כשבבית המשפט מינו מומחים שהם למעשה היו אמורים לאתר את המקור של הבעיה, הוא הצליח לייצר כל מיני גרסאות אלטרנטיביות שמצאנו את עצמנו פתאום נסים לתרץ, פתאום נסים להסביר, פתאום ממנים מומחים מטעמנו, שזה כל מומחה זה עשרות אלפי שקלים, זה לא מומחים עכשיו של 500-600 שקל של המשכנתה. בסופו של דבר המפקחת, או בית משפט יותר נכון, מינה מומחים מטעמו, ואחד המומחים הציע, בשביל לאתר את הבעיה עד הסוף, הוא אמר, טוב, בואו נפרק חתיכה מההנמכה של הגבס, ונראה בדיוק מאיפה זה נוזל. הגענו למקום, הגעתי לדירה, זה היה בנוכחות כולם, אנחנו מפרקים את החתיכה של הגבס, ואנחנו קולטים, תקרה רקובה, כאילו הבית עומד ליפול, וקונסטרוקטור מינה בית משפט, אמר, הדירה מסוכנת, אי אפשר לגור בה בכלל. שבאותו רגע הבנתי שמי שמכר להם את הדירה, כנראה גם הוא ידע שיש בעיה. הוא סידר להם, עשה להם איזשהו שיפוט, שהוא כנראה הייתה לו איזושהי תקווה שזמן יעבור, ואתה יודע, כבר הוא יהיה איפשהו באיזה חוף ים בברזיל. קטסטרופה, ממש קטסטרופה. חסכו את כל הכסף שלהם, אמרו, אנחנו רוצים את הפרישה שלנו לעשות בדירת חלומות בתל אביב. מוצאים את עצמם פתאום בדירה שהיא לא ראויה למגורים. בסופו של דבר, קבע בית משפט שבאמת כל הנזק הזה בתקרה הוא כתוצאה מאותה רטיבות שהייתה באותה מרפסת. בית המשפט קבע שהוא צריך לתקן את זה בהתאם לאותן הוראות של מומחים מטעם בית משפט. חשבתם שבזה זה נגמר, נכון? לא נגמר. בן אדם לא מתקן. יש דבר שנקרא ביזיון בית משפט, כלומר ברגע שבן אדם לא מקיים צו שיפוטי או בכלל פסק דין, אפשר לפעול נגדו לפי פקודת ביזיון בית משפט, שזה הליך שהוא מעין פלילי. אחרי שנים של ניהול הליכים משפטיים, אני מספר לכם את זה ב5 דקות, אני מדבר אתכם על איזה 5-6 שנים של עשרות אלפי שקלים. הבן אדם תיקן את המרפסת בפיקוח של מומחה, זה עלה לו משהו כמו פי 10 ממה שזה היה עולה לו אם הוא היה מתקן ישר. אחרי שזה הסתיים, החלטנו שאנחנו מגישים תביעה כספית על הפיצוי. זה איתכם מאות אלפי שקלים. את התביעה הכספית הגשנו בסופו של דבר לבית משפט, גם שם הבן אדם לא נכנע. לבוא כל מיני, שזה בכלל מהרוח של הים, שזה לא מאיתנו, שזה מהמלח, וחוות דעת, שזה מפה ומשם ומכאן ולאן. ואתה מוצא את עצמך עוד פעם, מנהל הליך משפטי 3 שנים, על משהו שהוא כבר סגור, חתום, נעול. גלגלי הצדק טוחנים לאט. לא יודע אם תחנו אותו עדק, אבל תחנו. עכשיו, לא מזמן. קיבלנו פסק דין, מאות אלפי שקלים, פיצוי. כמה באים נכנסים לדירה, רואים רטיבות, מדברים קצת עם השכן, נפטר. אולי זה יכול להתגלגל. זה מקומות קטסטרופליים.